נציב יום, אריאלה בת שמחה, תזכה לראות טוב בשתי עיניה, אמן ואמן. אמן. פרשת בו, שור, חמור וכלב. שלושת בעלי החיים האלה היו מעורבים בגאולה. למה? במצוות פטר חמור יש שתי אפשרויות, לפדות אותו בשה או לערוף אותו. למה? טס הזהב שהיה כתוב עליו עלי שור שימש להעלות את ארונו של יוסף מהנילוס וגם להוציא את העגל. איך הוא שימש גם לקדושה וגם לטומאה? איך יוסף הנמשל לשור בצד הקדושה גובר על עשיו שהוא שור מצד הטומאה? איך יששכר חמור גרם גובר על ישמעאל שהוא חמור מצד הטומאה? ומדוע אסור לחבר שור וחמור יחדיו? בלי השור לא יכלו לצאת ממצרים. עלי שור, בלי יוסף שנמשל לשור, לא יכלו לצאת ממצרים. פקוד יפקוד אלוהים אתכם מזה ועליתם את עצמותי. חמור הוא בעצם עזר לעם ישראל לצאת ממצרים ולקחת את הרכוש הגדול. הכלב לא הפריע להם לצאת. והחוט המשולש לא במהרה ינתק. מה הקשר בין שלושת בעלי החיים הללו? שור, במדרש תנחומא נאמר ויקח משה את עצמות יוסף. הלך לחפש היכן הוא קבור, בסרח בת אשר שהייתה מבאי מצרים, ולאחר רדו שנים הייתה זקנה מופלגת, גילתה למשה רבנו היכן יוסף נמצא. הגיע ליאור ואמר יוסף, יוסף. הגיעה השעה שהקדוש ברוך הוא גואל את בניו והשכינה מתעכבת בגללך. אם תגלה את עצמך מוטב ואם לאו נקיים אנו משבועתך. וזרק את הטס מזהב כשעליו כתוב עלי שור, וכהרף עין צף ארונו של יוסף שעליו נאמר בכור שורו הדר לו. התנחומא ממשיך ואומר שעם טס הזהב הזה לאחר 3 ימים שנטל אותו מיכה, השליך אותו לתוך הכור ויצא עגל הזהב. העגל הוא בנו של השור. והחמור, נצטווינו בפרשה כל פטר חמור תפדה ושא. ומדוע נתקדשו החמורים? במסכת בכורות דף ה' מבואר שהחמורים זכו בגלל שסייעו לעם ישראל ביציאת מצרים. כל אחד מישראל נטל עמו 90 חמורים לובים טעונים מכספה וזהבה של מצרים. 54 מיליון חמורים.
מחדד המהרש"א, כוונת הגמרא לבאר, אמנם המצרים נמשלו לחמור, כי בשר חמורים בשרם, ומצווה זו היא כנגד מכת בכורות, שהשם היכה את כל בכורי מצרים, ולכן חמור תפדה ושא. אולם הוגשה לחכמים מה זכו החמורים הטמאים, שיזכו למצווה שנקראת פטר חמור. הרב קנייבסקי זכר צדיק וברכה הוסיף שנטלו את פטרי החמורים תחת הבכורים של כל הבהמות והחיות הטמאות. אז למה דווקא החמור זכה במצווה זו? חכמים זיכרונם לברכה אמרו שהתייחד החמור בגלל שסייע לעם ישראל בנטילת ביזת מצרים. ומעתה החתם סופר מבאר מפני מה נתן הקדוש ברוך הוא שתי אפשרויות במצווה זו. מצד אחד אפשר לפדות את החמור בשא ולתת אותו לכהן, ואם לא ירצה אז וערפתו. הלא בכור בהמה טהורה עולה קורבן לשם. בכור אדם פודים ב5 סלעים. אז למה פטר חמור, הבכור של החמור, למה בו יש שתי אפשרויות? עומק העניין הוא שמצוות עריפה זה כנגד בכורי מצרים שנקראו חמורים, כי מצרים הם קליפת החמור, ועל כן את המצרים עורפים. כמו שהקדוש ברוך הוא היכה את הבכורים וערף אותם, ככה החמור שנמשל למצרים עורפים. והאפשרות לפדות בשא זה כנגד זה שהחמורים סייעו לעם ישראל בביזה, לכן חס עליהם הקדוש ברוך הוא ונתן אפשרות זו גם, שלא יערפו אותו כנגד הבכורים המצריים, אלא יפדו אותו בשא, כי בכל אופן הוא נשא את המסע. הרב שטיינמן זכר צדיק וברכה כתב בוודאי אין לחמורים בחירה. מה שייך שהם יקבלו שכר? לומדים הנהגת דרכי השם יתברך, הוא לא מקפח שכר כל בריה. חמור אין לו בחירה ועשה מה שעשה, מקבל שכר. והמלבים כתב לומדים מוסר לדעת את דרכי השם. אם בלא רצון בלא בחירה החמור מקבל כזה שכר, קל וחומר אדם שיש לו בחירה, כמה שכר יש לו וגם עונש. זאת אומרת, אם בן אדם אפילו שלא ברצון עשה משהו שיצא מזה טוב לישראל או ליהודים, מקבל שכר לא פחות מחמור, כי הקדוש ברוך הוא לא מקפח. ומה עם הכלב? המדרש אומר, הם קיבלו שכר גדול, נתנו אתמול שיעור מלא על הכלבים. בשר בשדה טרפה, לכלב תשליכון אותו. וזכו הכלבים, כיוון שבמכת בכורות, בשעה שהמצרים קברו מתיהם, הכלבים נבחו על המצרים, אבל לא על ישראל. ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. חייבים להם טובה. לפיכך, את הטרפה צריך להשליך לכלב.
אתם רואים? זה לא להבהיל אותם ולא להפריע להם. אלה שמפעילים מוזיקה יותר מדי וזה, זה כמו כלב נובע. לא מגיע להם שכר. אבל אם בן אדם, אתה מבין, נותן לשכנים, אתה מבין, שיהיה להם שקט וזה, מגיע לו שכר לפחות כמו כלב. בפרק שירה ובילקוט שמעוני, הם זכו לעוד שני דברים. גם לומר שירה לקדוש ברוך הוא, על זה שהם לא נבחו בפה, אז הם זוכים לומר שירה, וגם מעבדים את אורות ספר תורה בצועתן. מה פשר שלושת מיני השכר הללו שקיבלו הכלבים? בירושלמי מביאים מעשה נפלא. בעבודה זרה בית ג' שוחט אחד בציפורי האכיל את היהודים בעירון נבלות וטרפות. פעם שתה יין, נפל ממקום גבוה ומת, ובאו הכלבים ללקק את דמו. שאלו בני המקום את רבי חנינא, האם לקחת את המת מהכלבים? פסק להם פסק הלכה מזעזע. הוא גזל את הכלבים בשעה שנתן ליהודים לאכול נבלות וטרפות, שצריך להשליך אותם לכלבים. לכן הניחו לכלבים, כי משלהם הם אוכלים. אז שלושת החיות האלה היו מעורבות בגאולה, וצריך להציע טעם נכון. המנחת אליהו מביא את המגלה עמוקות, שמבאר על דרך הסוד פסוק בתהילים. תשת חושך ויהי לילה, בוא תרמוס כל חיתו יער. חושך, ראשי תיבות, חמור, שור, כלב. בשעה שהעולם בחושך, החיות הללו מושלות. ובזוהר הקדוש מבואר ששור וחמור הם שני כתרים של צד הטומאה. לכן אסור לחרוש בשור וחמור יחדיו, ככתוב בזוהר הקדוש, החיבור ביניהם מביא קלקול לעולם, ואי אפשר לעמוד בפני החיבור שנוצר משניהם. זה עשיו וישמעאל, וזה מייצר את שיא כוח הטומאה. בחטא העגל עצמו נעשה מחיבור של שור וחמור, כי מיכה הביא טס זהב שכתוב עליו עלה שור, ויונוס ויומברוס חרטומי מצרים, הבנים של בלעם הרשע, הם השתמשו בכוחות טומאה מקליפת החמור, ומזה יצא העגל. וכך מבואר בתיקוני הזוהר. לכן העגל היה בצורת שור וחמור יחדיו, עגל חמורי. מעתה יש להבין איך טס הזהב מצד אחד בקדושה מעלה את ארון יוסף, מצד שני בשיא הטומאה מעלה עגל זהב. אלא עומק העניין שיש שור וחמור בקדושה ויש שור וחמור בטומאה. המדרש אומר, יעקב אמר לעשיו, ויהי לי שור וחמור. שור זה יוסף וחמור זה יששכר. שור זה יוסף שנאמר בכור שורו הדר לו, וחמור זה יששכר, יששכר חמור גרם. הגאון מווילנה מבאר שכנגד כוחות הקדושה שיש בשור ובחמור יש גם כוחות טומאה. עשיו הוא השור
סבבוני פרים רבים, וישמעאל הוא חמור. שבו לכם פה עם החמור, עם הדומים לחמור, בשר חמורים בשרם. החיצוניים לעולם משתוקקים לינוק מהקדושה. לכן כנגד חלקי הקדושה בשור ובחמור, שהם בעצם עמוד התורה והחסד, תורה וגמילות חסדים, תורה וגמילות חסדים, תורה זה יששכר, וחסד זה יוסף, שהוא חלקל את כל העולם. כנגדם בסוף כל המדרגות יונקים החיצונים את שורש הטומאה בשור ובחמור, והם עשיו וישמעאל. זה הגורמים עכשיו שנלחמים נגדנו. מעתה נבין שבחלק השור נלחמים יוסף ועשיו, הקדושה כנגד הטומאה. יוסף הוא שור של הקדושה מול עשיו שהוא שור של הטומאה. בשעה שנולד יוסף הוא שטנו של עשיו. מי יכול לעמוד נגד עשיו? כל עשיו, United States of America and Europe. מי יכול לעמוד נגד כל אלה? משיח בן יוסף, רק יוסף. ביקש יעקב ללכת חזרה לארצו משעה שנולד יוסף, כי כבר לא חשש מעשיו אחיו, כי נולד יוסף, ויוסף יכול להילחם בעוז ובגבורה נגדו. העץ יוסף מבאר, מטעם זה תמיד זרעו של עשיו נפל בידי יוסף ובנימין, שהם הבנים של רחל אמנו. עמלק זה מעשיו, נפל בידי יהושע. אגג נפל בידי שאול. המן נפל בידי מרדכי. כל אלה מצאצאי רחל. והיה בית עשיו, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. מה מדליק את הקש? הלהבה. מי זה הלהבה? יוסף. מי זה נמשל לקש? עשיו. בתורת חיים מסביר מה עומק הקשר שלהם לשור. שור זה סמל הפרנסה. הם שור חורשים, מביאים תבואה, אוכל, פרנסה. יוסף נלחם בעשיו, זה כנגד זה בעניין ממון. כל האמריקאים והאירופאים זה הכל כסף. כל המלחמות, גם עכשיו זה הכל כסף. זה להעביר מהודו את הצינור של הגז דרך ישראל, סעודיה. זה הכל כסף. הכל כסף. כל המלחמות זה כסף. מייצרים מלחמות בשביל למנוע. איראן פתחה בהתקפה הזאת כדי למנוע את השלום עם סעודיה, שלא יהיה את החיבור של הכסף. ורוסיה מחוברת לאיראן בשביל שזה, שהם לא יפסידו את הגז. והכל זה כסף, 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 כסף. כתב רבי צדוק הכהן מלובלין, שיוסף הוא חלק הקדושה שמפרנס את כל העולם. נגדו קליפת עשיו גוזל את כולם. הוא נותן לך כמה מיליארדים, אחר כך אומר לך מה לעשות, תפסיד פה, תפסיק כאן, תעשה כאן, תעשה כך, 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 כך. גוזל את כולם. יוסף הוא המשביר לכל, מאכיל את כל באי העולם, מפרנס הגדול של בית אבא.
יוסף גם גומל חסדים עם אחיו, אף על פי שגמלו עמו רעה, חסד בשיא נתינה בתפארתה. יוסף הוא כוח הקדושה. עשיו גוזל אחרים ונוטל לעצמו את הכל. עשיו זה סמל של קנאה, גזלה ורציחה. הכל שלו. לא צריך להזכיר לכם, כן? מה עשה עמלק? היטלר יימח שמו וזכרו. מה עשו באינקוויזיציה? כל אלה עשיו. כל הפוגרומים והכל. יוסף טוב לבריות ועושה חסד עם כל העולם. עשיו רע לעולם, גונב וגוזל, והכל שלו. עכשיו יאירו דברי חכמים המשלבים. יוסף ויששכר גוברים על עשיו וישמעאל. תורה וגמילות חסדים, תזכרו תמיד. בתורה וגמילות חסדים ניצלים מגוג ומגוג, ככה אמר רבי אליעזר. כי זה כנגד השור והחמור. הגמרא בבבא קמא י"ז אומר פסוק, אשריכם זורעי על כל מים, משלחי רגל השור והחמור. זריעה זה צדקה. מים זה תורה. העוסק בתורה וגמילות חסדים זוכה לחלק בנחלתם של השבטים יוסף ויששכר, שנמשלו לשור ולחמור. מטעם זה האויבים עשיו וישמעאל שמשולים גם לשור וחמור נופלים לפניו, שנאמר משלחי רגל השור והחמור. על ידי מה? אשריכם זורעי על מים, צדקה, חסד ותורה. שור יוסף, נתינה וחסד, המשביר לכל. ההפך מעשיו, גוזל ונוטל לעצמו. חמור, יששכר, עמוד התורה. נושא את התורה כרחיים על צווארי חמור. בתנחום אומר, ויית שכמו לסבול. הוא סובל את התורה, אבל היא מעדנת ומקדשת את האדם. כנגד ישמעאל שהוא פרא האדם. וגם שטוף בזנות. 10 קבין של זנות ירדו לעולם, 9 נטלו ערבים. נמצא שישמעאל הוא פרא האדם ושטוף בזנות יותר משאר העולם. עכשיו מישהו סיפר שהם הגיעו שם אצל כל הבכירים של החמאס ומצאו שם כל מיני אביזרים שאני לא רוצה להמשיך. אלה שמכסים את הנשים שלהם הם סרבלי עבודה. איי איי איי, איזה חרטה ברטה. כן. בתוספת עומק נתבונן ונראה שקדושת התורה קשורה לחוכמה. כנגדה עומדת טומאת העריות, שהיא קשורה לטיפשות ושכלות. כל בהמה יודעת לעשות את זה, זה לא צריך בשביל זה שכל. כנגד התורה שהיא מעולה מכל החוכמות שבעולם, עומד החמור הטיפש שבחיות, שזה ישמעאל. והטיפשות היא רעה חולה, כי היא הפתח שגורל לידי עבירות. כתב המהר"ל, לכן אמרו במסכת סוטה, קורבנה של הסוטה עשוי משעורים שהוא מאכל בהמה, כי היא עשתה מעשה בהמה, לכן תקריב קורבן שהוא מאכל בהמה. כי כשהדעת מסתלקת, הטיפשות שולטת ועושים עבירות. וזה מה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה.
אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. מטעם זה, כשהחל העם לזנות, אמר המדרש במסכת סנהדרין ק"ו, שהמקום היה בשיטים, מקום של שטות. וזוהי קליפת ישמעאל. כחמור שהוא טיפש מכולם, ובשעה ששולטת בו רוח שטות, ממילא בוער בו יצר הזנות. שיא החומריות זה גילוי עריות. ועל זה אמרו במסכת קידושין מ"ט, 10 קבין של זנות ירדו לעולם, 9 נטלו הערבים. כי קליפת ישמעאל היא קליפת הזנות. מצרים הייתה ערוות הארץ. וזאת משום שישמעאל הוא בן של שפחה מצרית, הוא בן האמה. והגמרא בפסחים קי"ג אמרה שהעבדים שטופי זימה, והשורש הזה בא מהעבד הראשון בתורה. מי זה היה? כנען. ומה הוא ציווה לבניו? אהבו את הזימה. והם השפלים שבעולם, וגם הטיפשים מכל האומות. תראו כמה פרסי נובל יש להם. וממילא הם גם שטופים בעריות, וזה קשור זה בזה. יש איזה ערבי אחד שצוחק על כל הערבים ואומר להם, תראו היהודים כמה הם, 15 מיליון בקושי, יש להם רבע מכל פרסי נובל בעולם, ואתם 1.8 מיליארד ואין לכם בקושי 3. זה מראה שאתם סתומים. מעתה יאיר האור. בתיאור המרכבה העליונה יש 2 פסוקים סותרים. בנביא יחזקאל א' ד' 4 דמויות במרכבה: אדם, אריה, שור ונשר. בנביא יחזקאל י' ד' הדמויות במרכבה: אדם, אריה, כרוב ונשר. נעלם השור, כרוב במקום. מה קרה? הגמרא בחגיגה י"ג אומרת, הנביא יחזקאל ביקש רחמים שלאחר חטא העגל דמות השור נעשתה קטגור. איך יכול להיות שקטגור יעשה סנגור? לכן הוחלף השור לכרוב. הגאון רבי יונתן אייבשיץ, זכר צדיק ברכה, כיצד ייתכן, שואל, שבחטא העגל עם ישראל מאמין לדברי הערב רב שאומרים אלה אלוהיך ישראל? מי פתי להאמין ששור אלה אלוהיך ישראל? מי פתי? אלא הערב רב טענו טענה גדולה. הם אמרו זה עגל בדמות השור במרכבה העליונה, כי הטס שהיה חקוק עליו עלי שור והוציא את הארון של יוסף, הוא מקור השפע והפרנסה שבמרכבה, דמות השור. יוסף נקרא בכור שורו, בכור מרחל. תפקיד הבכור לפרנס את אחיו הקטנים, כמו יוסף שהיה משביר לכל. והאותיות כרוב זה גם המילה בכור, ולא לחינם מוחלף השור לכרוב. כרוב זה קרביה, פירושו תינוק, והוחלף השור לפני תינוק בדמות יוסף. שור, בכור, כרוב. ועכשיו אור גדול. הטס שכתוב עליו עלי שור, הנעוץ בקדושה, ומשה משתמש להעלות את ארון יוסף, נטלו המכשפים המשוקצים.
ינקו משיפולי קדושתו והשתלשלו לעומק הטומאה, יונק תמיד מהקדושה, ועשו ממנו עגל, ועוד שקרו. אלה אלוהיך ישראל, כאילו דמות מהמרכבה העליונה, ותארו לעגל תואר אלוקות, כאילו העגל מעכשיו הוא המפרנס. מה הראיה? שהרי עלה עמו יוסף המפרנס. אז מי יפרנס אותנו? משה מת. ראו את המיטה של משה כאילו הוא מת. אז מי יפרנס אותם עכשיו במדבר? מי? הנה השור, אלה אלוהיך ישראל. וואו, תשמעו עכשיו משהו. מגלה הרמז על הזוהר הקדוש, כי תישא שמז. המילים עלי שור 611 בגימטריה סמאל לילית. עוד פלא, הוא אומר. המילים גמילות חסדים שהם כנגד יוסף, שהוא מפרנס את הכל. 611. כמניין עלי שור. גמילות חסדים זה יוסף. עלי שור. וכמניין סמאל לילית. זה כנגד זה. ממש ממש. בעמוד התורה מי זה יששכר, נכון? תורה כמה זה? 611. מי עומד כנגד? החמור, לא? ישמעאל. תורה 611, יהיה פרא אדם חמור 611. ישמעאל. זה כנגד זה בדיוק. זה לעומת זה עשה אלוקים. בדיוק. יוסף כנגד עשיו, יששכר כנגד ישמעאל. עכשיו, נבין מה באו לסמל השור והחמור ביציאת מצרים. למה שלושת בעלי החיים האלה היו מחויבים להיות בגאולה של ישראל? למה? אמרו במדרש, עם ישראל נגאלו בזכות שלא שינו את שמם בלשונם, לא היו פרוצים בערווה ולא דיברו לשון הרע. עכשיו, החמור כנגד קליפת ישמעאל, שזה קליפה של הזנות והעריות כמו שאמרנו. לכן הקדוש ברוך הוא מסמל, עתה ביציאת מצרים, מי רוכב על החמורים? עם ישראל. להורות שאינם פרוצים בערווה. לא היה, חוץ משלומית בדברי שפרסם הכתוב 210 שנה, לא היה עריות, ועבדים בדרך כלל פרוצים בעריות. כן, מרבה עבדים, מרבה זימה. בישראל היו עבדים, ולא היה פרוץ. גל נעול אחותי חלה, גל נעול. מעיין חתום. זאת אומרת, הם שמרו, גם בזכות שרה אימנו, שלא נכשלה אצל פרעה, וגם יוסף שלא, הכוח שלהם שמר על עם ישראל. אז לא היו פרוצים בעריות, לכן הם רכבו על החמורים, להורות שהם כבשו את המעיינות. שור הוא כנגד קליפת עשיו, שזה גזל ותאווה. גזל ותאווה. מה זה גורם גזל ותאווה? עם ישראל היו מאוחדים כל כך שלא דיברו לשון הרע, חוץ משניים, דתן ואבירם. לא דיברו לשון הרע, ולא עוד. אלא שהשוטרים הגנו בגופם על העבדים, ולא הלשינו עליהם, שלא עמדו במכסה של הלבנים.
והוכו השוטרים של בני ישראל במקום אחיהם העבדים. והתבהר שבעצם כל הירידה למצרים הייתה למטרה גדולה ביותר, לרסן את התאווה בכור הברזל. הרי הם ירדו למ"ט שערי טומאה, אז מה התועלת להוריד אותם? איזה תיקון הם עשו? לא. הם היו צריכים להתנתק מהתאווה לגמרי. הם כל כך סבלו, כל כך עונו, כל כך שועבדו, שלא היה להם רצון בכלל לשום תאווה. רק הנשים הצדקניות היו באות ומייפות את עצמן ועושות הכל בשביל להביא ילדים. אבל הם לא רצו בכלל כלום. אם באמונה הם נכשלו, מה שווה שהם ירדו למצרים את 10 שנה? לא, אמונה אפשר להעלות אותם תוך שנה ב10 המכות. אבל לשבור להם את הגוף, את החומריות, את התאווה, זה היה צריך 210 שנה. והם באו לתקן את זה. ואת זה הם תקנו בתכלית. בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, שלא התאהבו כבר לא למאכל, לא לשינה, ולא שום תענוגי העולם. וזה אומר השור. ומסמל הקדוש ברוך הוא ששתי הקליפות הטמאות של עשיו וישמעאל, שהם שלהם, של הטמאים האלה, תקנו ישראל בשלמות. לכן השור והחמור היו צריכים לסייע לבנים לצאת ממצרים. והצלע השלישית, הכלב. בזוהר הקדוש מבואר שהחיבור בין שור לחמור יוצר כלב. רבי צדוק הכהן מלובלין אומר שהכלב הוא חיבור של שני כוחות הטומאה, של השור ושל החמור, והוא גרוע מכולם, והוא העז שבחיות. בשעה שנשא עשיו את מחלת בת ישמעאל, התחברו שתי הקליפות האלה. מי זה שתי הקליפות האלה? השור והחמור. ומה נולד? עמלק. וואי וואי, החיבור של שני אלה הגרוע ביותר. בזוהר הקדוש מבאר מה זה עמלק, נוטריקון, עם ילק. עם שבא ללוק את דמן של ישראל. זה הכלב. זה הכלב. זה העמלק. עמלק זה הכלב. המגלה עמוקות מגלה לנו סוד. תתבוננו. תתבוננו באותיות הפנימיות שבמילים שור וחמור. בשור האות הפנימית ו'. בחמור האותיות הפנימיות מ' ו'. ביחד נ' ב'. כלב! כלב. משור וחמור יוצא כלב. והמרשה אומר שכלב כולו לב. הוא נאמן לאדון מאוד מאוד. תראו, הכלבים של צה"ל קופצים, מגינים על החיילים והכל. יש בית קברות בצה"ל לכלבים עם שמות, עם תאריך, עם הכל. יכול להיות שאומרים גם תהילים וזה, כן. אולם במהר"ל מוסיף פרט חשוב מאוד, בבבא קמא סמך. הכלב תמיד נמצא תחת ממשלת אדונו בלבד אבל, ואינו חפץ בשם יתברך. וואו, הוא נאמן רק לזה שמאכיל אותו, מאלף אותו. וזה שורש עמלק. שורש עמלק. עמלק נאמן לאמא שלו תמנע ולסבא שלו, לעשיו.
הם ציוו עליו לשנוא את היהודים ולהרוג אותם כל הזמן, לנקום כל הזמן. למה? תמנע לא נתקבלה בבית אברהם, יצחק ויעקב, והיא ציוותה אותו. וואי וואי וואי. לכן לא יהיה השם שלם בכיסא שלם עד שהוא ימחה את זכר עמלק. מחו ימחה. ניתן על זה שיעור, זה מחייב שיעור. טוב. בעל הכלב למדנו אתמול באריכות, אז עכשיו אנחנו יודעים ששלושת הבהמות האלה, החיות האלה, הן שייכות לגאולה, יש בהם תרמזים, וזה מה שפה באחרית הימים עכשיו. אתם רואים ישמעאל נלחם נגדנו, עשיו כאילו עוזר לנו, אתם מכירים את עשיו, כן? ובסוף כולם יהיו נגדנו, גוג ומגוג זה 70 אומות העולם, ידוע ש70 פרים זה היה מישמעאל ומעשיו, כי זה המשפחות שלהם בדיוק 70, כמו שכתוב בתורה, ואנחנו הקרבנו קורבנות לשלומם, לטובתם, אנחנו גם אומרים עושה שלום במרומיו, עושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, אנחנו מבקשים, אבל הם לא. הם קליפות של שור וחמור, ויוצא מהם כלב. הריני מכוון קיים מצוות חכמים. רבי חנניו בן עקשיא אומר, דפי